זה היה עוד שבוע שבו תדמיתה של ישראל ספגה פגיעה, הפעם כשחברי קונגרס בארצות הברית טענו ישראל מוציאה להורג פלסטינים. מואב ועברדי, כתבנו המדיני, מספר לנו הערב על דרך אחרת, יצירתית, לטפל בתדמיתה של ישראל בחרם של פעילי ה-BDS. בשבועיים האחרונים ביקרה בישראל קבוצה של בלוגרים ועיתונאים זרים. It was fun. It was actually a really fun course. As far as the heart's concerned and spirit, I feel pretty amazing. הם פה כדי להכיר את מה שקורה בישראל בתחום שמעניין אותם, תחום הפיטנס, כושר, בריאות וספורט. I'm Amanda Brooks. I am definitely a passionate runner. My name is Adam Chase. I'm a writer for 3 or 4 different magazines, mostly about running. I'm Rachel Brooksmith. I grew up a gymnast and a dancer. My name is Paula Utragueño. I come from Spain, from Madrid. My name is Dan Manuel. I'm from Vancouver, Canada. מאחורי הביקור הזה לא עומדת חברה מסחרית ישראלית. זו יוזמה של האישה הזו, ג'ואנה לנדאו, שהקימה את הארגון וייב ישראל, ארגון שנשען על תרומות עם רעיון ברור. כדי לשפר את הדימוי של ישראל בעולם, צריך לעשות שיווק ולא הסברה. כל מה שעושים בארץ כדי לשפר את התדמית של ישראל בא מתוך זווית ההסברים מה ישראל עושה בסדר ולא בסדר בהקשר של הסכסוך הישראלי-פלסטיני. אנחנו אומרים, קודם כל בואו נסתכל מי קהל היעד. קהל היעד הגדול ביותר זה אלו שפשוט לא מעוניינים בסכסוך הישראלי-פלסטיני, ולכן צריך לנהל איתם איזשהו שיח שהוא לא סביב זה אלא סביב משהו אחר. המשהו אחר הזה זה בעצם מה מעניין אותם. בחמש השנים האחרונות מאז היווסדו, הארגון של ג'ואנה שנשען על תרומות הוציא לפועל יותר מ-20 סיורים כאלה, כל פעם בתחום תוכן ממוקד אחר. אוכל, אופנה, ספורט, אומנות, יין ואפילו אדריכלות. סך הכל נחשפו לתכנים של הבלוגרים שהשתתפו עד כה בסיורים למעלה מ-30 מיליון בני אדם. חמישה אורחים בביקור הזה, כולם סוג של גורואים בנושא ספורט, תזונה וכושר, מתחזקים בלוגים פופולריים וכותבים בכתבי עת נפוצים, ביחד קוראים אותם ועוקבים אחריהם 3.5 מיליון בני אדם. In the States, we don't see the good things. The news that comes on for us is the recent attacks. And so, I mean, for us it was a little like, you know, what are we going into? What are we going to see? And I don't think at any turn I've felt... I haven't felt what I saw on the news. במהלך השבוע שלהם כאן הם לא הלכו לסדרות לדבר עם ילדים מוכי קסאמים, לא לגדר ההפרדה וגם לא נפגשו עם קורבנות גל הטרור, אלא נחשפו לסצנת הכושר בישראל. The purpose is to improve the skills that will help you afterwards to succeed in judo. בין היתר למשל הם השתתפו בפרזנטציה מיוחדת של סטארט-אפים ישראליים בתחום הכושר הגופני. And we are only 10 people sitting here in Israel, but we're competing with the likes of Nike and Adidas. ביקרו במכון וינגט, שם מפותחות טכנולוגיות הקשורות בבריאות הספורט. Medial knee position in your left leg is a bit high. וגם השתתפו במראטון ירושלים. How is it going so far? Wow, amazing. Yeah? Really much better than what I could expect. אז האם האורחים אכן מעלים תכנים על ישראל בזמן הביקור ולאחריו? האמת היא שלא מעט. מאמרים, תמונות ברשתות החברתיות, ולפחות לפי הבחינה השטחית שלנו, רוב התכנים עסקו בנושא הספורט והיו חיוביים. I wrote about the half marathon already and kind of the pros and cons for people who are looking to do an international race. Is this one that they should consider or not? I said it was just because you're running through places that it's pretty incredible to be seeing while you're running. So as a runner, it's amazing. אבל השאלה היא אם אנחנו לא עושים לעצמנו חיים קלים מדי, והאם אפשר לדבר היום על ישראל מבלי לדבר על פוליטיקה. I'm asking whether it's possible to talk about Israel and not to let the conflict merge in the conversation. I think it depends on who you speak with in the US and some people have their mindset one way or the other and then other people are open minded and you can talk to them about it and a lot of my friends are very curious about what I see. יש לומר גם משרד החוץ מביא לישראל משלחות של מומחי תוכן לביקור בנושא עיסוקם, אך מרבית הטיפול של ישראל בדעת הקהל בעולם נעשה בעיקר סביב נושא הסכסוך, בעיקר באמצעות הסברה. As a person who spent much of his life speaking Hebrew, murder is not an expression of free speech. אנחנו ממש צריכים להחליט את זה. מהסיבה המאוד מאוד פשוטה,
שכשאני נכנסתי לתוך הסיפור הזה לפני 7 שנים, אני חשבתי שאני הולך לעשות הסברה. אבל עצרתי לרגע ואמרתי, רגע, זה עובד? כי אני לא מרגישה שזה מספיק עובד. אנחנו כמו חברה, יש לנו מחלקת ניהול משברים מתוקצבת היטב וענפה, עושה הרבה מאוד פעילות, ומחלקת השיווק שלה אפס כסף. איך אנחנו אמורים למכור את המוצר הזה? זה שם, זה לא במקום אחר.